שתי עיירות, באחת יודע בוודאי שיש שם מי שיברך להן, מי שיברך להן תשע ברכות. ואין שם תוקע. בשנייה ספק, ספק יש שם תוקע, ספק אין שם, הולך לשנייה. שהתקיעה מדברי תורה, והברכות מדברי סופרים. אז כאן המצוות לעם דוחם. ובכן, בראש השנה יש לנו שתי מצוות. מצוות עשה מן התורה, לשמוע קול השופר. מצווה מדי רבנן, להתפלל מוסף. חכמים תקנו לנו מוסף מיוחד, וזה נקרא ברכות. תפילה של המוסף נקראת ברכות. למה היא נקראת ברכות? כי יש בה שלוש ברכות נוספות על כל שאר מוספים שבשנה. מהם השלוש הברכות? מלכויות, זיכרונות ושופרות. אלה שלושת הברכות הללו הם חובת היום. כל אדם ואדם חייב מדי רבנן לומר את הברכות הללו. יש בהם הפסוקים של המלכויות, הפסוקים של הזיכרונות, הפסוקים של השופרות, כמו שלמדנו למעלה. בברייתא במסכת ראש השנה, בדף ל"ד עמוד ב', כתוב שם שהתקיעות והברכות לא מעכבות זו את זו, אבל התקיעות וברכות של ראש השנה, של יום הכיפורים, מעכבות זו את זו. הראש"י מפרש, מה פירוש תקיעות וברכות לא מעכבות זו את זו? הכוונה, בתעניות, היו פעם, כשגוזרים תענית על הציבור, שהיה בדין, שהלקוח יגזור, אז היו עושים תעניות בשעת צורך, בשעת הבצורת, בשנות בצורת, או כשקוראים פורענויות, אז היו גוזרים תענית, והיו תוקעים בשופרות, והיו מתפללים, תפילה מיוחדת גם כן, את הברכות שמוזכר בגמרא במסכת תענית. על זה הברא הייתה מתכוונת, שהתקיעות והברכות של תפילת התענית לא מעכבות זו את זו. אבל שראש השנה ויום הכיפורים מעכבות זו את זו. מה הכוונה? לפי רש"י, יוצא מדברי רש"י שהוא סובר, שמי שיודע לתקוע בשופר ולא יודע להתפלל מוסף, לא יכול לעשות את זה. למה? שראש השנה מעכב זה את זה. דהיינו מוסף ושופר תלויים אחד בשני. חייב שיהיה לו את שניהם. אם אין לו שופר למשל, אל יתפלל מוסף. או אם יש לו שופר והוא לא יודע להתפלל מוסף, אין לו סידור, הוא לא יודע להתפלל מוסף, שלא יתקע גם בשופר. למה? הברכות והתקיעות מעכבות זו את זו. ככה גם כן למד את הברייתא ועבד כאן בהשגותיו על הרמב"ם. אבל הראש הקשה על הפירוש הזה. הלא השופר הוא דאורייתא, והמוסף הוא זהו דרבנן. אז יבואו החכמים ויגידו לו, תשמע, אתה צריך להתפלל מוסף. אם אתה לא יכול לקיים מצווה מדרבנן להתפלל מוסף, אל תקיים גם כן מצוות עשה מן התורה של שופר, יעלה על הדעת, דבר כזה. לכן הראש חולק על פירוש ראשי, דוחה את פירוש ראשי. גם הרמב״ם לא פירש כפירוש ראשי, אלא הרמב״ם פירש, התקיעות והברכות אינן מעכבות זו את זו. גם בראש השנה ויום הכיפורים, התקיעות זה דין בפני עצמו, והברכות של מוסף זה דין בפני עצמו. לא מעכבות זו את זו. אם אחד יודע רק להתפלל מוסף ואין לו שופר, יתפלל מוסף. אם אחד יש לו שופר והוא לא יודע להתפלל מוסף, יתקע בשופר, יקיים את המצווה. אין להם שייכות ותלות זו בזו. אף על פי שאנחנו רואים שחכמים כן תקנו לתקוע על סדר הברכות, אבל זה לא מעכב. זה גם כן דין שהוא רק בציבור. הציבור מחויבים לשמוע את השופר על סדר הברכות בתפילת מוסף. אבל יחיד שמתפלל בתוך ביתו, לא צריך לשמוע את השופר בתוך תפילת מוסף. להפך, הרבה פוסקים אומרים שעדיף שלא ישמע שופר בתפילת מוסף. הוא מתפלל יחיד, אין שופר אלא בחבר עיר. דין השופר זה רק בתפילת מוסף ברבים, בציבור. בחבר עיר. חבר עיר זה כל הציבור כולו שמתפללים תפילת מוסף. אז צריכים לשמוע שופר בתוך התפילה. יחיד שומע שופר לחוד ומתפלל מוסף לחוד. לא שומע את השופר על סדר התפילה. אז אתה רואה, אף על פי שהחכמים תקנו לנו שופר בתוך מוסף, אבל זה לציבור. לכן זה לא מעכב זה את זה. אם יש ציבור שלא יודעים להתפלל מוסף. היום, ברוך השם, סידורים, זה לא מובן, מה פירוש לא יודעים להתפלל? תיקח סידור, תדע להתפלל. אבל לפני כמה מאות שנים לא היה סידור. הסידור זה הספר האחרון שהותר להיכתב. בהתחלה כתבו את המשנה, אחר כך כתבו את התלמוד. רק מאוחר יותר, אחרי כמה מאות שנים, כתבו את הסידור. עד לפני כ-700 שנה, הסידור היה לא כתוב. היו מתפללים בעל פה. גם ראש השנה ויום הכיפורים מתפללים בעל פה. ולכן היה צריך תמיד חזן, שליח ציבור, שהוא בקיא בתפילה. זקן ורגיל ויודע את סדר התפילות, ולכן כתוב שליח ציבור צריך להכין את התפילה לפני ראש השנה, לפני יום הכיפורים. וכולם היו עומדים, מי שיודע להתפלל, יתפלל בלחש. מי שלא יודע להתפלל,
שומע מהשליח ציבור ויוצא ממנו ידי חובה. זה הדין שהיה, זה המצב שהיה. אז לכן יש שאלה כזאת, יש מקום שהם לא יודעים להתפלל מוסף, אין להם שליח ציבור, אבל יש להם שמה תוקע שיודע את פעם השופע. ויש מקום להפך, שיש שמה מי שיודע להתפלל מוסף, אבל אין להם מי שיתקע בשופע. שתי עיירות יש כאן, לאיפה מהם ילך? פשוט הדבר, זה דין תורה, התקיעות זה דאורייתא, והמוסף זה דרבנן. עכשיו הגמרא שואלת, פשיטא, מה אתה מחדש לי כאן? אומרת הגמרא, החידוש הוא אפילו מקום שתוקעים בו הוא ספק, במקום שמתפללים בו מוסף הוא ודאי. דהיינו, שם אתה שמעת, אולי יבוא תוקע על העיירה הזאת, אולי לא יבוא תוקע, ספק. אבל במקום השני, שם ודאי יהיה תפילת מוסף. מה צריך להעדיף? אפילו ספק של תורה עדיף מוודאי של דבריהם. לכן, כיוון שהסופר הוא דאורייתא, יעדיף ללכת למקום שהוא ספק דאורייתא, ולא למקום שהוא ודאי ורבנן. זה בכל מצווה? בכל מצווה זה כך. אבל אין לך הרבה מצוות שיש כל כך הרבה שאלות כמו כאן. כאן, כמו שהסברנו, הייתה השאלה הזאת מפני המצב של תפילת מוסף בעל פה. יש דנים על זה קצת, מפלפלים על זה. לא, הרמב״ם כתב בפרק ט' מהלכות ומתמיד שהספקות, חומר הספקות ביסורים הוא מדרבנן. מה זאת אומרת? שהכלל אומר ספקה דאורייתא וחומרה, נכון? כולם מכירים את הכלל הזה, ספק של תורה לחומרה. מי קבע הכלל הזה? האם זה דין תורה? חכמים, התורה קבעה את הכלל הזה שבספק תלך להחמיר, זה איסור תורה, או התורה לא אסרה לך רק את הוודאי. התורה לא אמרה לך אלא אל תאכל חלב, חלב ודאי אל תאכל, ספק חלב לא אמרה לך התורה. וחכמים הם שהחמירו בספק, הם אמרו איך אתה תאכל ספק, יש כאן צד. אז זה מחלוקת גדולה. הרשב"א סובר שחומר הספקות מדאורייתא. מי אמר לך להחמיר בספק? התורה אמרה לך בספק תחמיר, זה שיטת הרשב"א. והרמב״ם שם בפרק ט' מהלכות ומתמיד כותב שהחומר של הספקות הוא מדרבנן. מן התורה כל הספקות מותרים, ורק מדרבנן הספקות אסורים. חכמים הם שאמרו לך תאכל ספק חלב, הם שאמרו לך תאכל ספק חזיר, תאכל ספק נבלה, כל הספקות הם אסורים ורק מדרבנן, לא אסורים מדאורייתא. כך כותב שם הרמב״ם. כן, לכאורה על אותו משקל כאן, כשיש לו ספק שופר, ספק אין שופר, זה ירד מדאורייתא לדרבנן. הספק, אתה אומר, זה ספקה דאורייתא, ירד מדאורייתא לדרבנן, אז זה דין דרבנן. ושם זה ודאי מוסף, זה ודאי דרבנן. אז זה דרבנן וזה דרבנן. אז למה נעדיף את זה? הלוא זה ספק אחרי הכל. אז זה לא נכון, הדברים האלה. למה? מפני שהמצווה של שופר זה ודאי דאורייתא. רק ספק יכול לצאת ידי חובה, שם ספק לא יכול לצאת ידי חובה. חזקת חיוב יש לו. האדם הזה חייב. הוא מחויב לקיים מצוות עשה של התורה. זה שיש ספק במציאות, ספק במציאות אם יהיה שופר או לא יהיה שופר, זה לא מוריד את הדרגה של החיוב שלו. החיוב נשאר חיוב דאורייתא, זה חיוב גמור מן התורה. ולכן זה עדיין נשאר דין תורה. וממילא שייך להגיד כאן שוודאי שספק של תורה עדיף על ודאי של דבריהם. למה? כי החיוב שלו לא השתנה. דרגת החיוב היא דרגת חיוב גבוהה. לשמוע כל השופר מדאורייתא זה גבוה מעל החיוב של שמיעת השופר של תפילת מוסף שהיא דרבנן. כן? זה סיכום ההלכה. שהתפילות, דהיינו הברכות של מוסף והשופר, אף הפי שראינו שחכמים קשרו אותם זה בזה, אבל הם לא מעקבות זו את זו. דהיינו, מי שיש לו רק שופר ולא יודע להתפלל מוסף, יקיים את המצווה של השופר. מי שיש לו סידור ביד ויודע להתפלל מוסף, אבל אין לו שופר, הוא לא יודע לתקוע שופר, יתפלל מוסף. הלכה לא כמו הראב"ד וכמו ראשי שתולים את זה בזה, אלא הלכה פסק מרן בשולחן ערוך כמו הרמב"ם, שהתקיעות והברכות לא מעכבות זו את זו. אבל מה כן מעכב? הלוא בברייתא כתוב שהתקיעות של ראש השנה מעכבות, התקיעות והברכות כן מעכבות. הכוונה, התקיעות לבד מעכבות זו את זו.
והברכות לבד מעכבות זועד. מה הכוונה? אדם שבראש השנה לא יודע לעשות את כל הקולות של השופר. הוא יודע רק לעשות קול פשוט. זה מה שהוא יודע. תגיד לו, תעשה תרועה, הוא לא יכול לעשות. הוא עושה, לא יצא לו תרועה. אי אפשר שיעשה סתם, זה לא תרועה. תרועה זה קולות רצופים, קטנים ורצופים. הוא יעשה כל רגע, ואחר כך עוד ועוד זה לא יהיה תרועה. תרועה צריך להיות, גם שברים לא יהיה אם עשה הפסקים ביניהם. ההלכה צריך שלא יהיה הפסק נשימה בין שבר לשבר. אז הוא לא יודע לעשות. מה תעשה? אתה שומע בסליחות הרבה פעמים, אנשים שלא מומחים בשופר. אתה שומע אותם, הם תוקעים. אז הוא תוקע, אחר כך עוד אחד, אחר כך בתרועה שלו גם כן, הוא מתאמץ לעשות. אבל לא עושה נכון. אז הוא לא יודע לתקוע בשופר. בראש השנה, זה השופר שלו. רק הוא יודע לתקוע בשופר. אין אחר שיתקע בשופר. מה נעשה עכשיו? נגיד לו, בכבוד, תתקע בשופר? זה מה שהתקיעות מעכבות זו את זו. כיוון שהוא לא יודע לעשות את כל הקולות של השופר, שלא יעשה בכלל. לא תגיד, לפחות תקיעה הוא יודע. תעשה לפחות תקיעה. חצי שיעור, גם זה מצווה, אדם שיש לו חצי כזית של מצה בליל הסדר. לא נגיד לו, תאכל את החצי כזית הזה? תאכל חצי כזית. יש מדידון, האם חצי שיעור במצוות עשה זה מן התורה, זה נקרא שמקיים מצווה, או לא נקרא, כמו שיש חצי שיעור שאסור מן התורה, האם חצי שיעור במצוות עשה, האם יש בזה מצווה או אין בזה מצווה. אז לכאורה הייתי אומר לו, גם כאן, יודע חצי תקיעות לעשות, יעשה חצי מהתקיעות, זה מה שהוא יודע, יעשה רק תקיעה. או אחד יודע רק לעשות שברים, יעשה רק שברים. זה באה הלכה ואומרת לך, לא חביבי, כיוון שהתקיעות הן דין אחד. התורה לא אמרה לך רק לעשות קול של שופר, התורה אמרה לך לעשות תקיעה, תרועה, תקיעה. זה הדין של התורה, זה שופר. אז אם הוא יודע לעשות רק חלק מהם, אין פה אפילו חצי שיעור. אין כאן מצווה בכלל. ולכן, לא רק שלא יעשה שום קול של השופר כי הוא לא עושה מצווה, אסור לו לעשות שום קול מהשופר. כי לעשות קולות מן השופר שלא במקום מצווה, זה שיבוד הרבנה. אסור סתם להשמיע קולות מן השופר. אדם שכבר קיים את המצווה, יצא דחבת כל 101 קולות, ועשה גם כן לכל השיטות, יש מהדרים. עשינו כמו שיטת... עושים כמו שיטת הראש, שיטת הרשב"א, נעשה עכשיו כמו שיטת הרמב"ם, אחר כך נעשה כמו רש"י, רבנו חננאל, נעשה כמה שיטות, יש עושים תקיעות שניות. עשה גם את כל השניות האלה, לצאת את חובת כל השיטות. עכשיו רוצה לקחת שופר סתם, אין לו את מי להוציא את החובה, רק רוצה ככה, כל כך אוהב את השופר, הולך כל היום, חושב זה כמו לולב, כמו איך כתוב שם, שנקייה דעת בירושלים, יקירי ירושלים, היו הולכים מהלולב בידיהם כל היום כולו, מהבוקר עד הערב כמעט, הלולב איתם כל מקום שהם הולכים. זה לולב, ככה היה, אבל שופר זה לא ככה. סיימת את המצווה של השופר, הוא מוקצה, גמר. אל לא תיגע בו יד, אל תתקע בו ואל תעשה קולות. אתה לומד מזה שכשאין מצווה, אז השמעת הקול של השופר היא איסור. כשיש מצווה, זה המצווה, תשמע. כשאין מצווה, זה הפך להיות איסור. ממילא, האדם הזה שהוא לא יודע לתקוע כל התקיעות, רק תקיעה אחת, או רק שברים, או רק תרועה, מה אני אומר לו? אסור לך לתקוע בשופר. למה? כיוון שאין מצווה בהשמעת חצי הקול, הפך להיות איסור לשמוע קול שלא, שלא של מצווה. זה לא קול של מצווה כעת. אז לכן זה הפך להיות אסור, ויותר טוב שלא ישמע קול השופר בכלל. זה הפירוש שהתקיעות מעכבות זו את זו. וכן ברכות מעכבות זו את זו. מה הכוונה? הוא יש לו סידור של מוסף. דף אחד באמצע התלוש. אין לו שמה ברכת שופרות, או אין לו שמה ברכת זיכרונות. חסר לו אחת מהשלוש ברכות האמצעיות של ראש השנה, שלנו שלוש, מלכויות, זיכרונות, שופרות. אחד מהם חסר מן הספר. מסכן, זה הסידור היחידי שיש לו, הוא בבית, אין לו סידור אחר. מה נגיד לו? טוב, תשמע, המוסף הזה ממילא יותר ארוך משבע. כל מוסף זה שבע, זה תשע. חסר לך, אחד תעשה שמונה. לא חביבי. הברכות מעכבות זו את זו. אתה חייב לומר את כל הברכות כולם, מלכויות, זיכרונות, שופרות. חסר לך אחת מהן, אל תתפלל מוסף בכלל. אי אפשר את המוסף הזה לעקם ולשבש, לעשות אותו שלא כפי הדין. זה הפירוש שהברכות מעכבות זו את זו. לא שהמוסף מעכב את השופר, והשופר מעכב את המוסף. אלא התקיעות של שופר מעכבות זו את זו ביניהם. צריך לדעת את כל התקיעות. הברכות של מוסף, מעכבות זה את זו הכוונה ביניהם, בתפילת מוסף, צריך לדעת כל השלוש ברכות, זה מעכב זה את זה. אבל אם יש לו את הברירה זה או זה, יעשה אחד מהם, כי בזה הוא יוצא דחבה מצווה אחת. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. צעק קדוש ברוך.